It's just the little things, the incidentals. It's like you wouldn't even notice when you really turn me on. It's the little sparks that fly and then land like dynamite to the air. בעבודה, באהבה, אופטיקנה, המסגרת שלך למשקפיים. מיליוני ישראלים משאירים את הקיץ מחוץ לבית, הודות לטכנולוגיית המיזוג המתקדמת של מנהטן תדירן. מנהטן תדירן, המזגן המתקדם והנמכר ביותר בישראל. זה מאסט. מאסטיק מאסט? בטח זה מאסט. אחרת איזה טעם יש לבליינד אייד? מאסט ללא סוכר מאזן את רמת החומציות בפה ומונע ששת. לברוח מפה זה מאסט. קיצרים! הכינו דרכונים וטוסו לחמישה ימים מוטרפים באי של קוקה קולה. מסיבות, ארוחות, טיולים והופעות מחכים לך ולמאות זוכים, והכל על חשבוננו. התאם את המספרים שמתחת לפקקים למספרים שבכרטיסי המשחק. השלמת אלכסון, יש לך ולעוד חבר חופשה מטריפה באי של קוקה קולה. מרחו סנודאי ודי להקיצות. סנודאי, מגן אישי מיתושים. מה הבעיה? דנט, כפית, ששטראוס, ועוד כפית, בלי משהו מתוק, כפית אחרונה ודי. גביע דנט מכיל יותר מ-75% חלב ו-100% פינוק. דנט, כשבא לי משהו מתוק. נשיקה, פרה בבם. במשך כל היום חשוב לך להיות מוגנת. גלי את הדאודורנט של פא. הרגישי את ההגנה האפקטיבית ואת הרעננות האקזוטית. בזכות דאודורנט מונע זהה סני מלון של פאה, תוכלי להיות פעילה ולהרגיש רעננה 24 שעות ביממה. הדאודורנט של פאה, ההגנה שאת צריכה, הניחוח שאת אוהבת. בקו, זה מניפיק. ענק מוצרי החשמל שכבש את אירופה, עכשיו בישראל. טכנולוגיה 99, התערוכה הבינלאומית ה-15 לחידושים והישגים טכנולוגיים, 21 עד 24 ביוני, גני התערוכה, תל אביב. כשהחלטתי ללכת על הביטוח, הלכתי בגלל המחיר, חד וחלק. אבל כשקרתה התאונה, באמת היו לי את הפרפרים האלה בבטן, ואמרתי, באמת, הנה הגיע רגע האמת. ואז פשוט ראיתי את המקצוענות. אנשים מרוכזים בנתינת השירות מאלף ועד תף. כשהגעתי למחרת, הרכב היה פשוט מבריק, מצוחצח, נקי. מה אני אגיד לך, אמריקה. לא במקרה ביטוח ישיר היא חברת הביטוח היחידה בישראל המאושרת לתקן איזו 9002. תקן בינלאומי לאיכות השירות. חייג ישיר, קבל מחיר. 5-6-5-40-40, ביטוח ישיר. מבצע בישקארט, יום הקניות הגדול. אתה מקבל ישראכרט? קונים בישראכרט, מתקשרים אחרי כל קנייה, ובכל שבוע תוכלו לזכות ב-100,000 שקלים ליום קניות אחד. מכון שחר, קורסי קיץ באנגלית לילדים ולנוער. 1-800-80-10-80. בינינו, עם יד על הדלת, איך נראות הדלתות אצלכם בבית? לא יודעים, אה? אם אתם משפצים דירה או קונים חדשה, כדאי שתדעו איך בוחרים דלת. מתרשמים מהיופי של פרמדור קרמיאל. מהאיכות, מהגימור המושלם. וכמובן,
דופקים בדלת. כשדופקים בדלת מרגישים את ההבדל. ניתן להשיג ברשת אופן גלרי והום סנטר. פרמדור קרמיאל, הדלתות הטובות בישראל. דאויה? ושתי צעמות. צבע הבד דוהר בעת הייבוש בשמש. לכן פיתחנו את נקסופט, מרכך הכביסה המגן על הבד. עכשיו גם באריזת חיסכון. עיניים אליי. מתוקים שלי. היי. אני מזמינה אתכם לעונה החדשה של זבנג. ואל תשכחו. קודם זבנג. אחר כך שמש. זבנג, שמש, שמש הבת העונה החמה בקרוב. שישי, מסיבת סיום ענקית בשידור חי עם דודו שלא מוכן להפסיד את החגיגה. שרית שרה מכל הלב, היי פייב, רוקדים בלי הפסקה, הסמכות עושים שמח לכולם. ואיך ייגמר הברוגז של השנה? האם גילה תתפייס עם דן? עונה גדולה מסתיימת במסיבה ענקית בשידור חי, 69 ברשת. ראשון במסע עולמי, אייל פלד לוקח אתכם להונגריה שלא הכרתם. סוסים, פטריקה ודרך היין. מסע עולמי עם אייל פלד, ראשון, 8:30, ערוץ 2, תלעד.